אז ערב טוב, משמח שאנחנו מתכנסים כאן יחד כדי באמת לעשות מקום לשיח, לחקירה, להתבוננות משותפת על הדבר הזה שנקרא תרגול הדרמה בתקופת מלחמה, שבר, כאב שאנחנו חיים בה. אני יכולה לספר שבקרב המורות, מנחות של העמותה, אנחנו חיות כבר זמן מה את השאלה, את השיח של מה הקול שאנחנו רוצות להשמיע בתקופה הזאת כמורות דרמה, כמנחות דרמה, מורות ומורים. ובתוך השיח הזה התגלגל שיח מעניין ופורה, שהראה שגם בתוכנו יש כל מיני קולות וכל מיני תהיות וחקירות, מה התפקיד שלנו כמורים, מה בין פוליטיקה למוסר, כמה חשוב להשמיע דעה וכמה חשוב להשאיר את שער הדרמה פתוח מדעות ותפיסות אישיות. והחקירה הזו הובילה לכתיבת מסמך הזמנת הדרמה שאולי ראיתם באתר. היא תוצאה של הרבה חשיבה ושיח ודיאלוג מכבד ומכובד בינינו. והפרי הנוסף זה היוזמה הזו שהתקווה שלנו היא שהמפגש הראשון היום יהיה מפגש ראשון מתוך סדרה של מפגשים שנקיים פה. שתהיה במה ומקום באמת לשיחה, להשראה ואולי באמת אפשרות לעורר בנו את השאלה ואת החקירה. מה זה להיות מתרגלות דרמה בתקופה הזו? מה זה אומר לחיות פעולה נכונה? מה זה אומר ללכת בדרך של חמלה? מה זה אומר ללכת בדרך של אי אלימות? ואלה השאלות שנביא כאן היום. ומה שאולי חשוב לנו לומר זה שהמפגש הזה והמפגשים הבאים הם באמת לא הרצאה מאיזושהי עמדה שיש פה מישהו שיודע והולך להגיד לנו איזה אמת צרופה, אלא באמת לעורר אפשרות לחשוב ולחקור. אולי אחד הדברים המדאיגים בתקופה הזו זה שהחופש לחשוב והחופש להביע עמדה והחופש להרגיש מורכבות בתוך כל כך הרבה רגשות של אבל, של כאב, של טראומה, ועדיין ככה להרגיש שהקול שלנו רלוונטי וחשוב, נהיה דבר לא פשוט. אחד הדברים שהיינו רוצים לאפשר פה זה באמת חקירה אישית של מה הקול שלי ומה הדרך שלי ואיך אני מביאה את הקול שלי בעולם. אז בואו ניקח רגע להיאסף יחד. סימי רוצה להנחות אותנו קפצתי אותך. להנחות אותנו רגע לעצירה, לנשימה, להיאסף. אוקיי. זה העברת כדור כזאת, כן, בלי התראה, אז הנה. נעה, וכמה דקות יש לנו לדבר הזה? 5 דקות. 5 דקות. אז יאללה, בואו ניקח לנו את המרחב הזה שניתן לנו כעת, בסוג של חסד, אני יכולה לומר. ניקח כמה נשימות יותר עמוקות, יותר ארוכות. האפשרות להתרווח עם כל נשיפה, לאפשר לאיברים השונים להתמקם בנחת, בתוך המנח, כמה שניתן, מה שניתן. תוך תשומת לב לנוכחות הגופנית, למיקום של הרגליים, לתמיכה שהגוף מקבל, מהכיסא, כורסה, המנח של הידיים, השכמות.
ישרי הפנים. נסכים להתרווח. איזושהי תנועה של חיפוש. אל מה שנוכח וקיים כעת. אם זה הקולות והצלילים שיש במרחב, מתוך הבית, מהסביבה. והלכי הרוח אולי, תחושות, הלכי רוח, רגשות, שאולי מזמינים או יזמינו אותנו ברגעים הקרובים לתשומת לב, לקשב, לקרבה. נסכים להביא פתיחות בנוכחות. נסכים להביא פתיחות. לפגוש, להיפגש. זו גם הזמנה לרכות, מבט של עיניים טובות לתוך המפגש, לתוך המפגש הווירטואלי, מפגש של הסנגה. גם את הכרת התודה על העובדה שיש לנו את האפשרות למפגש שכזה. לעצור, לחקור, להרהר, ולמצוא את הדרך לעשות את העולם טוב יותר. את התודעה שלנו מיומנת יותר. אנחנו יכולים להניח איזושהי, זו הזמנה כמובן, כן? איזושהי איכות של קרבה או חיוך בלב, לתוך הרגע הזה, לתוך המפגש הזה. מה שנגיש.
זה הפעמון מצלצל, איכשהו לא עובר, למרות הגודל שלו וההדהוד. לא עובר מסך. Mm. תודה, סימי. תודה. אז למפגש שלנו הערב קוראים פאנל, והכוונה היא באמת שנעשה פה מקום למגוון קולות, אז הזמנתי את סימי ואת סנדיה ואת אסף סטי ששמעת ממנו סנדיה, הוא בדרך? כן, הוא כתב שהוא תכף מצטרף. יופי, אז תכף הוא פה, יצטרף פה. אלינו. הוא פה, אה, הנה הוא. תשתה רגע, תנחת רגע, נוסיף אותך הנה. אז אני הכנתי כמה שאלות שישאלו פה ואחר כך נעשה מקום לשאלות של הסנדה, ולפני זה אני רוצה להציע לנו בהקשבה הזאת להיות בהקשבה שהיא תרגול, בהקשבה שהיא חיה, שהיא רפלקטיבית, שהיא מקשיבה למה התכנים מעוררים בנו, והיא עצמה איזושהי חקירה מתמשכת שלנו אל מול הנאמר. כל אחת ואחד מהמשתתפים, מהמשתתפות ישמיעו את ההבנה שלהם, את התפיסות שלהם. והלוואי ככה המשאלה שלי שזה באמת יעורר חקירה ויהיה קרקע להתעוררות בתוכנו של עוד תבונה ועוד חמלה. אז באמת חשבתי להתחיל מההכרה שכולנו עוברים תקופה ארוכה. לא שומעים כלום? מישהו כותב? האם יש הסכמה לכך? אני שומעת מצוין. אז בדרך כלל זה נורא אישי אם שומעים טוב או לא, ומי שלא שומע כלום כנראה שכדאי להגביר את כפתור הווליום בבית, או אפילו לחבר רמקול חיצוני, או לעשות לכם תנאי הקשבה נוחים. סליחה שאני מתפרץ, אבל כדאי אולי לכתוב את זה בצ'אט, כי אם מישהו לא שמע אותך, הוא לא שמע גם את ההודעה שלך. אני אכתוב את זה, אלו שאני אכתוב. תודה. אז כולנו חיים את התקופה הזאת כבר הרבה מאוד זמן עם שלל הרגשות, הכאב, התסכול, האבל האישי, האבל הקולקטיבי, ורציתי להתחיל אולי בלשאול בנימה די אישית, ככה, בשבילכם, איך נראה תרגול הדרמה שלכם, דרך הדרמה בימים אלו? אולי אפילו מה למדתם על התרגול, על חיי דרמה בזמני קושי ואתגר? מי שרוצה להתחיל, אפשר גם לקחת רגע להרהר. אני יכולה להגיד, כן. מי מדברת? שלום, שמי דנה. אני אז מצטערת שנייה, שאני רגע, קצת חשופה. שנייה, דנה, אני יכול להיות שלא הייתי כרגע ברורה. בשלב זה השאלות מופנות אל שלושת המורות שכאן, ולכל אחד מאיתנו השאלה מופנית, כי זה ככה התבוננות פנימה, אבל השיח כרגע הוא בקרב המורות, ואחר כך נפתח את זה לשאלות או שיתופים, בסדר? סליחה. אולי כי אנחנו משתהות מרוב נימוס. אני יכולה להתחיל. אז קודם כל אני רוצה להגיד שזה ממש משמח ומרגש, ככה כשכל הסנגה, כל כך הרבה מאיתנו כאן, והביחד הזה, שהוא כבר זה בפני עצמו, זה דבר כל כך משמעותי של תמיכה ושל משאב בזמנים כאלה. אז נורא משמח שיש פה, ואני מקווה שבאמת, אני יודעת שעוד שבועיים יש עוד פאנל, ואולי יהיה כבר עוד שבוע אפילו, זה ככה מתארגן, וממש משמח להיות כאן ככה עם כולנו.
ובאמת פאנל זה רעיון מצוין בעיניי, כי הרבה פעמים שואלים אותי מה הבודהיזם אומר על כך וכך, לא דווקא עכשיו, עוד שנים, מה הבודהיזם אומר על זה ועל זה, ואני תמיד עונה שהבודהיזם מדבר בהרבה קולות, ובעיניי זה היופי, וזה, תמיד אני אומרת, זה תלוי את מי שואלים. אז יש עקרונות, כן, יש עקרונות של הדרך, של הסילה ושל החמלה ושל התבונה ושל האכפתיות, אבל כמו שאלה הצגת בהתחלה מאוד יפה, גם בינינו המורות והמורים, התחלנו עוד מזמן, מלפני שנה ומשהו, כשהתחלנו לדון בנושאים, גילינו שיש הרבה דעות שונות. ומה שהיה יפה נורא בעיניי בתהליך הזה, זה באמת השיח שהתאפשר, שהיה שיח, עדיין יש שיח, גם בין תפיסות שונות ועמדות שונות וראייה שונה של מה שנקרא המציאות, ומה נכון לעשות לגביה, אז השיח כל הזמן ממשיך להיות עם לב פתוח ועם חברות ועם כבוד הדדי ורגישות הדדית. אז אני מאחלת לנו קודם כל שפשוט נוכל להמשיך לנהל שיח כזה גם מחוץ למעגל הבטוח יחסית שלנו, של ה-like-minded people. וגם כשאנחנו יוצאות ופוגשות, אם זה משפחה ואם זה קולגות בעבודה, שחושבים וחושבות ממש אחרת, שנוכל להיות עם לב פתוח וכל הזמן להמשיך לנסות, בהצלחה יותר גדולה או פחות, אבל לראות את הדברים גם מהעיניים של הזולת. גם הזולת, כמה אנחנו יכולות אולי לרצות לתלוש את השיער, יש לו סיבות להאמין במה שהיא מאמינה או בעמדות שהיא מחזיקה, ויש לה גם כן ערכים, גם אם הערכים האלה שונים משלי, אלה עדיין ערכים שיש להם, הם לגיטימיים. אז זה מה שיש לי להגיד, אני לא יודעת, לא עניתי במדויק על השאלה, אבל זה מה שחי בי כרגע, השמחה על המפגש. תודה, סנדיה. אני או שהחסתי, ניתן לך קצת זמן לנחות. התקופה, והצגת את זה, זה בדיוק מאוד דינמי, מאוד משתנה, אבל מה שיפה לראות שהדרמה, אמרתי את זה, השבת לימדתי ואמרתי, תראו, הבודה לימד, הוא לא לימד בתקופות שלום או לתקופות מלחמה או כן, יש פה מפגש עם טבע הדברים. בודה לימד על הטבע. ובתוך הטבע, אנחנו בתקופה הזו, נגיד שוב לצערנו הרב, כמו שקרה כן, לפני 80 שנה, אנחנו פגשים שתהום נפערה בתקופה הזאת, תקופת חיינו. ו, ו, והדרמה היא לא עניין של תקופה, והיא לא עניין של זמן, והיא לא עניין של נסיבות. אז אנחנו כרגע עם הדרמה בתנאים והנסיבות האלו. ואני מצאתי בעיקר לצד הכאב הוא עצום, הכאב כל הזמן, הוא לא מרפא, כן? את היציבות. זאת אומרת, אני לא מרגישה, ואני יכולה לראות את המניפולציות השונות, ואת הרוחות שנושבות, וזה לא משנה אם זה קרה הרטט המאוד מאוד קשה מה-7 באוקטובר, וזה לא הסתיים, וזה לא מסתיים, וזה לא מסתיים.
והמקום שבו החלטתי באופן, הוא היה שם תמיד, אבל זה גם היה ביתר שאת, זה כמובן כל האיכויות הלב. מכיוון שבקלות מאוד גדולה, מה שקורה לנו, זה הקיבוץ והפחד והכעס, ולחפש את האשמים, והטובים והרעים. וכמויות, ואני חייבת לומר שמאז המפגש העצום עם כמויות האשמה שנוכחות בנו, נוכח בנו כחברה. זאת אומרת, אנחנו נושאים בושה ואשמה, בושה שזה קרה לנו, אשמה שזה עדיין קורה. ולתוך, התרגול של חמלה הוא תרגול כל כך מייצב. ושם אפשר לראות את כל אי ההסכמות שיש לי בלב התודעה. כל המאבקים אפשר לראות רק דרך תרגול החמלה. השיח הפנימי, למי מגיע כאילו חמלה של איך הלב, כן? אומר פתוח פתוח אבל, וזה מקומות מדהימים לחקור אותם, וזה עוד היה לנו קודם, כי לא הגענו אל המלחמה הזאת, בוא נגיד, מתקופה רגילה. עברנו את ההפיכה המשטרית, וגם שם המאבקים, והיו טובים ורעים, ובעדי ונגדי, והיה לנו ממי לפחד, ועל מה לדאוג, ועל מה להיאבק. זאת אומרת שהתרגול הזה הוא כל הזמן יותר ויותר מאתגר, ויותר ויותר משחרר. אני חייבת לומר את זה ככה. אז זה החלק, ככה אני פגשתי את ההתחלה של התקופה, ולאט לאט, עם כל המבט שלי, וזו אישי לחלוטין, וזה ככה סנדיה כשהצבעת על השוני, אני הבנתי כמה חשוב לתרגל לשחרור התודעה. זאת אומרת, לראות שכל הזרעים האלו של תוקפנות, של הפרדה, של כעס, של המילה הזאת, שאני לא יודעת איך היא פתאום נכנסה, אבל היא הגיעה חברתית, המילה שנקראת נקמה, אני מרגישה זה מרעיד לי כשאני שומעת אותה רק כמילה, ופתאום היא נוכחת. היא פתאום נוכחת בקרב חיילים, זה כאילו בקרב, אתם יודעים, בקרב האוכלוסייה פה בארץ, אנחנו שומעים את המילה נקמה. היא מעוררת בי, אני חייבת, זה כאילו מרעיד לי את הפנימיות שאני שומעת אותה. ולדעת שהזרעים, ומה שאני יכולה לעשות עכשיו, זה כמה שיותר לתרגל וכמה שיותר לאפשר תרגול של טיפוח של שחרור התודעה. זה לזהות את הזרעים, זה לזהות את האופנים השונים, את התפיסות, ואני אומר, אנחנו חשופים כל כך לתקשורת, וחשופים לשלטים, וחשופים לדברים, ואני ממש ראיתי את הקונספציה הזאת, שדאגו להחדיר שאין, כן, כל מי שנכנס לעזה, אין משפחה שלא לקחה חלק בטבח, כן, עשו את זה כזה, שנראה באופן גורף, כולם רעים, כולם גרועים, כולם כאלה. לזכור שאנחנו, אין דבר כזה. נכון, נכון, יש רוע, אבל לזכור שהכל נובע ממה שנקרא מוה, ממה שבא מהתעתוע, זה בא מהאשליה, זה בא מהבורות. זה לא מגיע, כן, דרך מה שנקרא בשושלת המשפחתית ודרך זרם הדם. זה מגיע בגלל הבורות.
ובורות יש בקרבנו לא מעט, ולכן התרגול הוא תרגול של כמה שיותר כאילו להאיר את החלקים החשוכים בתוכנו. אז אני יכולה לומר כרגע, עכשיו רק שאני ככה מסיימת את החלק הזה, את השאלה הזו, ואני מקווה שעניתי עליה, זה שלצד המטה ולשים לב, לדעת שכמה שיותר לזהות את התנועה הזאת של פחד, הפרדה והשתוקקות. אני שמה את זה ככה. אני אתחיל ואני אגיד ממש רגע לפני שנכנסתי לכאן חזרתי אה, מירושלים, ממשמרת 101, אז זה בעצם, הייתי יכול להגיד שאני בא מאירוע סנגה לאירוע סנגה, כי היינו שם רבים ורבות מהסנגה. אני לא יודע כמה כולם פה מודעים, מודעות למשמרת, וגם אני לא יודע כמה כולם וכולן מודעות עד כמה הסנגה דומיננטית כאן. אז גם ראיתי שגם אסף כץ כאן, ואולי עוד הספיקו לעשות היום את המעבר, אבל היינו שם רבים ורבות, וסוף סוף אפשרות להביע, אה, לפעול בעולם, שהיא פעילות שמרגישה מאוד מאוד ביתית, ומאוד מאוד מתאימה, ולפגוש את העיניים, כן? כשאנחנו יושבים שם קצת במדיטציה, והתחושה שהמדיטציה תומכת במה שקורה שם, אז, אז אני יכול להגיד שבימים האלה אני מרגיש מאוד מאוד נתמך. כן? גם הפעולה, גם המאבק שלי מתרחש בתוך הסנגה, וזה מאוד מאוד, וזה מאוד מאוד תומך. ובכל זאת, לשבת שם קרוב לאימהות, לשבת שם קרוב לבנות המשפחה, ולראות אותן בוכות, ולשמוע את המילים, זה, זה עדיין, כן, כל המפגש הזה עם הכאב, במיוחד שהוא ממש מטר ממך, אז הוא מפגש קשה, ואם אני חושב על איפה התרגול שלי השתנה, אז אני יכול להגיד שבשנה האחרונה אני מתרגל הרבה יותר טונגלן. כן, אני מרגיש מגע עם כאב, עם כל כך הרבה כאב, כל כך אינטנסיבי, אז התרגול של טונגלן הפך להיות הרבה יותר מרכזי אצלנו. אני לא יודע אם כולם יודעים על מה מדובר, אבל ברוך בורא הגוגל, אז תרגול מועיל. אבל ברמה הבסיסית אני רוצה להתחבר למה שסימי אמרה. באיזשהו מקום הייתי יכול להגיד שהשאלה היא כמעט מפתיעה, כן? זאת אומרת, יש דוקה, וזה מה שעבודה אמר כל הזמן, ועל זה אנחנו מתאמנים ומתאמנות כל הזמן. אבל, אבל זה נכון שאופנים שונים של דוקה מפעילים אותנו אחרת, ויש צורך בהתאמות. אבל מה שלי מאוד מאוד עוזר לחשוב על כל הסיטואציה, זה כל הזמן לחשוב דרך מטאפורות פשוטות. כן? המטאפורה של מישהו שיקר לי שמאוד מאוד חולה, כן? זו המטאפורה שהתחלתי איתה עוד בהפיכה המשטרית, ואני מנסה להמשיך את שגרת חיי, ויש איזה משהו שמטלטל אותי, וכאילו אני לא מצליח להמשיך את שגרת חיי, ובעצם זה ממש ממש בסדר, כי משהו שנורא נורא יקר לי מאוד מאוד חולה, ואיך אוכל להמשיך בשגרת חיי, והמטאפורה הזאת היא של להיענות, ועכשיו כאן אנחנו כבר 13 חודשים, תלוי, כל אחד סופר אחרת, חלקנו סופרים 13 חודשים, כן, 417 יום כמדומני, חלקנו סופרים עוד מעט שנתיים, כן, והמצב הזה של מחלה כרונית, מתמשכת, וכל המשפחה שחוקה כבר, כן, כבר מתחילים לריב בינינו, כולם עם קווים שחורים מתחת לעיניים, ואז מגיע העניין הגדול שלא ברור מה צריך לעשות. כן, זה אחד הכאבים הכי הכי גדולים, ובעצם אני חושב שבשביל הרבה מאיתנו, בעצם המצב הוא
מולטיפל, כן? זה לא, אם בהתחלה היה מישהו יקר לי שחולה, אחר כך עוד מישהו שיקר לי ועוד מישהו שיקר לי, ואפילו יש את החבר'ה במשפחה שאומרים לי, תקשיב, אסור לך לדאוג להוא. זה לא, אם אתה דואג לזה, אז אל תדאג להוא. והלב שלנו לא מסכים לזה, והרוע, אנחנו מרגישים אותו לפעמים אפילו בתוך המשפחה, או בתוך החברים, כשאנשים דורשים מאיתנו דרישות, כן, והשחיקה. ופה אני יכול להגיד שאני תמיד משתדל לחשוב מה אני יכול לעשות, כן? אני מסתכל על הסיטואציה ושואל את עצמי, מה יהיה הדבר הכי מיטיב לעשות עכשיו? ופה אני אגיד שאני חושב שאנחנו ברי ובנות מזל שאנחנו מתרגלים ומתרגלות, כי לפעמים כל מה שאפשר לעשות זה לפתח ולטפח את התודעה, עם ההיזכרות שזה משנה את העולם. וכשאנחנו ניגשים וניגשות ככה למדיטציה שלנו, והיא תמיד נגישה, אז אין אף רגע שאין מה לעשות, כן? אז זה קצת, אני יודע שזה עלול להישמע קלישאתי, אבל אני באמת חושב שזאת אחת המתנות של הדרמה. העובדה שתמיד יש מה לעשות, תמיד אפשר לפתח ולטפח את התודעה. אני חושב בלי גם להרים את המבט, להתבונן על העולם ולשאול מה עכשיו בתוך המציאות הבלתי נסבלת, מה אני יכול לעשות? כן? אפילו אם זה 0.1% תקווה, מה בכל זאת אני יכול לעשות? ולעשות, ופשוט לעשות. ואז יש עוד מתנה מופלאה של הדרמה, התרגול הזה של לא להאחז בפירות, של לעשות את הפעולה שלך, פשוט לעשות אותה. לקוות לנירוונה, לקוות להתעוררות, אבל להיות מוכן להסתפק בכלום, כן? לא להאחז בפירות. אז אלה כמה דברים שעוזרים לי בתקופה הזאת. אתה יודע, אז באמת ככה מתוך הדברים שלכם היו כל כך הרבה נתיבים שאפשר ללכת בהם לדבר באמת על פעולה נכונה, על חמלה. אז אולי אני אשאר רגע עם המקום כולכן הזכרתם, של חמלה, של איכויות הלב. אחד הדברים שלי הכי בלטו ישר אחרי 7 באוקטובר, שהנחנו פה קבוצות מדיטציה, כמו חמ"ל מדיטציה להחזיק אותנו בתוך השבר הזה והכאוס וחוסר האונים, זה שהמשפט הכל כך ברור מאליו בשבילי עד 7 באוקטובר, להגיד בסוף תרגול, may all being, כן? שכל היצורים החיים יחיו בשלום, בביטחון, בנינוחות. הרגשתי איך המשפט הזה, עם הסדק והשבר והטראומה שאנחנו חיים, נהיה משפט מעורר, משפט לא פשוט לשים, וכל פעם שהרגשתי שלהגיד, הלוואי וכל היצורים החיים יחיו בשלום וביטחון, זה דבר מפעיל, זה עורר בי המון המון כאב. כן, והבנתי שאנחנו חיות בעידן שבו הזמנה לטפח חמלה לכל היצורים החיים נהיית הזמנה לא פשוטה. גם להרבה מאיתנו, לא משנה כמה אנחנו מאמינים בדרך הזו, חיים את הדרך הזאת. וככה אני חושבת ששמתי לי בטח בפייסבוק את המשפט הזה, It's okay to be heartbroken for more than one side. ואז ראיתי שככה משתפים את המשפט הזה חברים שלי מאירופה, וכל אחד ככה עם מה זה אומר בשבילו. מי זה הצד הנכון להיות שבור לב בשבילו. ואני ככה רוצה לשאול אתכם איך הולכים בדרך של חמלה, בתוך עולם שנהיה בו הרבה יותר צדדים, והרבה יותר דיכוטומיה והקצנה של מי הטובים ומי הרעים, ועל איפה מותר, וגם אולי איך הולכים בדרך של חמלה כשברור לנו שהיינו רוצים להרגיש חמלה לכל עבר, אבל הלב שלנו לא מצליח, מתוך הכאב האישי שלנו. ואנחנו גם יודעים שהאידיאל של הדרמה כדרך לשחרור התודעה זה לגדול בחמלה, לגדול בחמלה שלנו וללא שלנו, וככה חמלה שחוצה את הגבולות האלה. אז איך גודלים בחמלה לחיילים שלנו ולילדים העזתים וללבנונים
איך מתרגלים חמלה חוצת גבולות בימים אלו? אני חושבת, אלה, שלא סתם חוכמה וחמלה הולכים ביחד. אה, להתבונן על המציאות ולדעת שאנחנו לא הראשונים שחווים אותה. מציאות שכזאת, לא המצאנו מלחמות, ו, אה, וזה משהו שמאוד חשוב לראות את זה, מה שקורה כשברגע שאנחנו כל כך מזוהים, הרי סאטי דיבר עכשיו כאן, ברגע שיש לנו הזדהות מסוימת של עשו לי, כן, העם הזה ואיזה עם אני, ובתוך העם, האם אני מהקיבוצים או לא, כל מיני כאלה, יש לנו כל הזמן תתי מצבים שאיתם אנחנו מזוהים. ואני חושבת שהתרגול שלנו, של פשוט להסתכל נכוחה, ולראות מה שנקרא cause and effect. זה לא פשוט, אבל זה מה שזה. זה cause and effect, זה איך בורות, אני אמרתי את זה קודם, אבל... ולכן כשמסכימים לראות שתודעות לא מיומנות, עכשיו אנחנו פוגשים תודעות לא מיומנות בקרבנו כל הזמן. כן? הפעולות הלא מיומנות של המדינה שאליה אני משתייכת, הרי הסבל הגדול שלנו, זה עצם העובדה שזה קורה במדינה שאליה אני משתייכת, אוקיי? אז אני חושבת שברגע שיש לנו ולו בקצת, ותסלחו לי אם אני פוגעת, כן, מדברת גבוה, אבל עבורי זה ממש משחרר. עכשיו זה משחרר לא באי לקיחת אחריות, אלא בלראות את המקור של הדבר, ולתוכו יותר קל לי להביא חמלה. עכשיו, אני אומרת בכנות, אני זוכרת שלימדתי פה קורס עוד בתקופת ההפיכה המשטרית, ואני עשיתי עוד באיזשהו שלב, אני ממש עשיתי עבודה רצינית, ביבי, בן גביר, אני לא, אני אומרת בכנות, הם לא מנהלים לי את הלב. כן, הם לא מנהלים לי את הלב. ובאותה מידה, גם תגידי לי נוח'בה, אני אומרת את זה כי כל מה שיש פה זה, כן, לראות, ואני חושבת שהכאב הגדול על זה שיש כל כך הרבה, אמרתי, בדיוק כמו שאמרתי קודם, זה מאוד כואב, ואז כשאני מגיעה, ואז מה קורה במעגלים היותר פנימיים, ואם אני מכירה אנשים, ומה שסאטי אמר, אני בשבוע שעבר, דרך אגב, סאטי, לא הגעתי היום כדי לא לאחר למפגש הזה. זו הייתה הסיבה שלא נסעתי לירושלים. אה, למרות שמאוד רציתי, אני מרגישה, אני יכולה לומר, קודם כל אני רוצה לומר תודה לכל מי שנמצא פה מהמארגנים של המאה ואחד, אסף כץ וסאטי אתה ונועם, אני לא יודעת אם מכאן, וכמובן יורם, יובל או נחי אלון. אני חייבת לומר שזה המקום היחיד מכל התקופות של המחאות, שאני מרגישה שזה המקום הנכון לי להיות. שהוא שקט, שהוא נוכח ושהוא רוטט יחד, את כל הרטט ביחד של הכאב, של העצבות, של חוסר האונים שאנחנו יכולות לעשות, רק מה שאנחנו יכולות לעשות. ואני חושבת שעם זה קשה. כי אנחנו פוגשים שלא משנה כמה אנחנו מתרגלות ומתרגלים, כמה אנחנו רוצים טוב, כמה אנחנו צודקים, כמה אנחנו לא יודעת מה, בסופו של דבר זאת המציאות. והתרגול הגדול בעיניי זה היכולת להחזיק את הכחות ולהיות בה, ולהיות חלק ממנה, ואני לא זוכרת איך אמרת את זה, סאטי, אבל שלא נרפה את ידינו או את ליבנו בכוונה לטוב. שלא נוציא את עצמנו מאותה רקמה אנושית. ושלא נשכח אותה.
כי אני חושבת שזה מה שקורה לנו הרבה פעמים, ושם קורה הייאוש, ושם קורה הבריחה, ושם קורה המידור הפנימי של התודעה, חוסר שייכות. אז הרטט הזה, לכן דרך אגב, אני חושבת שה101 זה יכול פשוט להיות שם, נוכחים, באומץ, כי אני חושבת שצריך הרבה מאוד אומץ היום. לב פתוח זה לב אמיץ היום, זה לא סתם, זה לא... החמלה היא דורשת הרבה מאוד אומץ. זה מאוד כואב, כי אם לא היה כאב, לא הייתה חמלה. תודה, סימי. דברייך מאוד בהירים וצלולים, והרבה תבונה יש בהם. אני רוצה להוסיף את הדברים שלי, לחזור רגע לבייסיקס, שאיכויות הלב, או אברהם אביערז, נקראות ה-immeasurable, האיכויות שאין להן גבולות, שאי אפשר למדוד אותן, שאין להן גבולות, והכוונה במילים האלה, זה שאין להן גבולות. זאת הכוונה, הכוונה מאוד מפורשת במילים של הבודה. אלה חמלה שאין לה גבולות, ולא גבולות של שלי ושלך, לא גבולות של שלנו ושלהם, אנחנו והם, ובאמת תחושת האני והאנחנו, באופן כללי, תמיד, לא רק מאז ה7 באוקטובר, היא מאוד מתגברת כשיש איום, אמיתי או מדומה. ובין אם זה בחיי היום-יום, אם מישהו חותך אותי בכביש, או אם הבוסית צועקת עליי בעבודה ומאיימת לפטר אותי, או whatever, כן? תחושת האני מאוד נהיית מאוד מוצקה ומתגבשת ומתמצקת, כשיש פחד, כשיש תחושת נפרדות, כשיש תחושת איום, וכל זה, איך כריסטופר נוהג להגיד, humanly enough, כלומר, מאוד אנושי, מאוד טבעי, קורה לכולנו, לא משהו שאנחנו צריכות לשפוט את עצמנו עליו, אבל גם לא משהו שאנחנו רוצות להישאר איתו, זה מצב התודעה והלב שלי, וזה איפה שאני יכולה. אלא לראות, ונדמה לי שאת אמרת את זה, אלא מאוד יפה, בעיניי מה שחשוב זה אם יש את הרצון. להגיד, אוקיי, אני רוצה שהלב שלי יהיה פתוח, אני רוצה לא לעשות הפרדה, אני רוצה להרגיש חמלה גם לחיילים שלנו, גם האימהות שמתרגלות ויושבות איתנו בסנגות, והבנים שלהם וגם הבנות שלהם נלחמות, וגם הילדים בעזה, וגם האנשים והמבוגרים והזקנים שהם עכשיו כבר חורף שני באוהלים, וגם כשאומרים להם להתפנות למתחם של אוהלים ששם זה בטוח, אז בסוף גם שם מפציצים. איך אפשר להכיל ולהיות בחמלה למשהו שלפחות למיינד מרגיש כמו פרדוקס? ואני לא סתם מחדדת שלמיינד זה מרגיש כמו פרדוקס, כי המיינד, אין פרדוקסים במציאות, יש פרדוקסים רק במיינד. וכמו שכבר גם נאמר כאן, חמלה זה תרגול, תרגול לכל דבר כמו כל תרגול אחר, ולראות עד איפה הלב שלי יכול להיפתח ולהכיל, או להפנות את החמלה. אני תמיד כשאני מלמדת, אני מסבירה שאנחנו מפנים את החמלה כלפי האדם, ולא כלפי המעשים. ואדרבה, סימי, את אמרת, בן גביר, נתניהו, אדרבה, אולי נשלח מספיק מטה לנתניהו, אולי משהו ישתנה, ואולי הוא יגיד, חבר'ה, טעיתי, שלום, אני... כן.
אבל באמת ההפרדה הזאת היא נורא חשובה, כי המעשים והאדם זה, אנחנו לא נותנים לגיטימציה למעשים שיש בהם עוולות, שיש בהם אי צדק, אבל האדם באמת פועל, ההבנה שלנו מתוך הדרמה זה שהאדם פועל, כמו שסימי את אמרת, מתוך בלבול, מתוך תעתוע, מתוך בורות, מתוך נפרדות, מתוך קיבוץ של אני ופחד הישרדותי. ואפשר להגיד, כולנו גם אולי מכירות את זה בתוכנו, גם לנו יש רגעים כאלה של תגובתיות מתוך פחד הישרדותי. אז אני חושבת שמה שחשוב זה השאיפה של הלב שלנו לגדול. וכשאני או אחרים אומרים, אוקיי, אני רוצה, אבל אני יכולה רק עד כאן, אני לא יכולה מעבר לזה, אז זה הזמן להפנות חמלה כלפי עצמנו. אבל לא לשכוח לאן אנחנו מכוונות. שמה זה כוכב הצפון. לשם אנחנו הולכות. אל החמלה שאין לה גבולות. וליציאה מתוך המבט שהתכווץ בגלל הפחד, שהוא מכווץ בגלל הישרדות, שהוא מתכווץ, שימי את השתמש מאוד יפה במילה שייכות. האם באמת השייכות שלי נגמרת כאן? אפרופו, יש כאן את המשפט הזה, שסימי, אני מלשינה עלייך, זה מעבודת עץ שסימי עשתה, ונתנה לי מתנה, של משפט שמופיע לי בחתימה האוטומטית במייל, זה ציטוט של אמא תרזה, המשפט הזה אומר, הבעיה עם העולם, שאנחנו מסרטטים את גבולות המשפחה שלנו קרוב מדי. אז כן, יש את המיידיות, את האתנוצנטריות, להגן עלינו ועל שלי, אז אוקיי, זו התגובה הראשונית אולי האוטומטית, אבל אחר כך, ברגע השני, ברגע השלישי, שנה אחרי, איפה אני באמת רוצה להיות? והאם אני נכנעת לאוטומטי, או לוקחת את ההזמנה של הדרמה לתרגול, שהוא יוצא מגדיל, מרחיב את גבולות האני והשלי. ואם כבר שלי ושלנו, כל האנושות, ומעבר לאנושות, כן? כל היצורים החיים, כל היקום הזה, כדור הארץ שאנחנו, והאקלים והסביבה שאנחנו דואגות ודואגים להם, כן? אנחנו חלק ממשהו כל כך הרבה יותר גדול, והתרגול מאפשר לנו להתחבר לזה, אפילו אם רק מדי פעם, אבל מספיקה טעימה, מספיק שישבנו באיזה ריטריט, ופתאום הרגשנו, חווינו, לא במיינד, את החוויה הזאת של להיות חלק ואת חוסר הנפרדות, הטעימה הזאת מספיקה לדעת את האמת הזאת. והאמת הזאת יכולה להניע את הפעולות שלנו. מאיזה מקום אנחנו רוצות לפעול. ולפעול, כן? הדרמה היא לא הזמנה להיות פסיביים. זה לא רק אני יושבת על הכרית ורק משנה את התודעה שלי. יש לנו תפקיד בעולם. אנחנו מתרגלות והמתרגלים, גם אם אנחנו מתרגלות חודש, יש לנו תפקיד בעולם, להעביר את זה הלאה ולזרוע זרעים. תודה רבה סנדיה, ככה אני שומעת את הדברים שלך ואני נזכרת במשפט יפהפה של סימון וייל שכתוב לי פה, שמלווה אותי הרבה שנים, שאומרת לי להזדהות עם פחות מהעולם כולו, זה סבל. תודה. אני רוצה לומר משהו, כי אני חוששת שאנחנו מגביהים מאוד, ואני רוצה רק להכניס פה את המילה עדינות.
אני חושבת שזה, החודשים האלו, 13 חודשים אני מרגישה חשוב שנהיה בעדינות מאוד גדולה. יש לנו גם ציפיות מאוד גבוהות. אני חושבת שזה נורא קשור למה שאת אמרת, לכן אני ככה מתפרצת. ציפיות הגבוהות שלנו כמתרגלות ומתרגלים, איזה אנשים אנחנו אמורים להיות. יש בזה משהו מאוד לא עדין, שאני אומרת מי אני אמורה להיות, אבל במיומנות אני במקום אחר. וזה, וזו עדינות לדעת מה נכון ומה לא נכון, וצריך להיות מאוד עדינים כדי להקשיב, כדי להקשיב לאיך נכון לפעול בעולם. אני חושבת שצריך, אני אדם שהפעולה שלו בעולם היא הרבה יותר איטית, הרבה יותר, היא אחרת. אה, פשוט כבר לא בתנועת הנוער, כן, אני מרגישה שאני בתקופה אחרת מתנועת הנוער, שאז הייתי מאוד פעילה. יש משהו אני מרגיש, זה שלי לך, כן, אבל העדינות הזו של לדעת, אפילו מה לומר, מתי ולמי, כן, גם כשאני עושה מחאה, כי אני בעד משהו אחד, מה זה אומר לצד השני. ואני חושבת שבאופן כללי אני מוצאת שכמתרגלות ומתרגלים, אני מרגישה שהפעולה שלי היא קודם כל בעד. אוקיי? אני אהיה בעד שלום, אני אהיה בעד... אני מאוד דואגת, כי אני חושבת שזה חלק מהתנועה של הטיפוח, שזו תנועה של בעד. זהו. אז זאת העדינות, אני ככה שחשוב לי, מכיוון שיש פה הרבה מאוד אנשים, נשים, מתרגלות ומתרגלים, ולדעת שהעדינות היא חשובה, ושכל תנועה קטנה שאני עושה, שהיא תנועה של בעד, של להיפתח, של קשב, של עדינות, היא גם פעולה משמעותית, בתוך העולם המאוד מאוד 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 גס, שאנחנו חיות וחיים בו. תשימי. אני אגיד שאני לא יודע אם אנחנו בהכרח מגביהות עוף יותר מהרגיל, אבל אני חושב שהאינסטינקט שלך קשור לאינטנסיביות. ואנחנו בתקופה אינטנסיבית, הכל נורא אינטנסיבי, כמות מידע אינטנסיבית, כאב אינטנסיבי. ואז אני רוצה להפנות שאלה לקהילה הקדושה שנמצאת כאן, כמה אנחנו מתרגלות עם האינטנסיביות הזאת, כן? כמה אנחנו נושמות אותה, כמה אנחנו שוהות איתה, כמה אנחנו נותנות לעצמנו להיות בה ולהיות בתוך נוכחות מלאה בה, אפילו עכשיו, כן? ראיתי שלאט לאט מתכבות מצלמות, אז הבחירה להשאיר את המצלמה פתוחה כן, את הידיים מונחות בחק ולעבד ולנשום. כן, אמרתי קודם ש... בשנה האחרונה אני מתרגל הרבה יותר טונגלן. טונגלן זה מדיטציית חמלה. יש לה כל מיני ורסיות, אבל זאת חמלה שאחרי שמתאמנים בה היא נורא פשוטה מצד אחד, ומהצד השני היא מעוגנת בנשימה. כן, היא כל כולה נשימה, כן? זה לשאוף את הדוקה של האחר ולנשוף את החמלה. ואני חושב כן, אפשר לעמוד בטקס יום זיכרון פעם בשנה ולשמוע סיפורים כואבים ולבכות, ואם זה אירוע חד פעמי, אז יש יום עצוב ואחר כך חוזרים לחיים. אבל יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום, ב, ב, באינטנסיביות, אז כבר השאלה אם באמת אנחנו באמת מביאים ומביאות את התרגול לתוך היומיום. האם באמת אני מביא את החמלה לא רק על המדיטציה, לא רק במדיטציה ולא רק כרעיון, אלא כמשהו שאני שוזר אותו כחוט השני לתוך, לתוך, לתוך כל היום שלי, לתוך כל פעם שאני שומע חדשות
וחושש מיותר לפרסום, וכל פעם שאני פה וכל פעם שאני שם, וכל פעם שאני פוגש אדם ולפתע משהו מתעכל בקצה עינו. כן, אז האם אני באמת מקפיד, כן, מקפידה להביא את התרגול לתוך היום-יום הזה. אני מזמין את כולנו ממש להתחיל עכשיו, כן, אנחנו בערב של מילים, אבל יש גם את ההחלטה מה אני עושה עם מילים, כן, גם החדשות זה מילים. ואם בבית כופים עליי חדשות, אני מקווה שאף אחד פה לא כופה את זה על עצמו. אם כופים עליי חדשות, האם אני שומע דוקה וחמלה ושומע בורות ומוצא צלילות, כן, ונושם, ונושם ונושם ונושם. ובהקשר הספציפי של החמלה, אני אגיד ככה, והנה, זה משהו שהתחלתי לדבר עליו השנה ולא דיברתי עליו, נדמה לי שלא דיברתי עליו ככה בעבר. שחלק מהבעיה הוא, חלק זה הוא. חלק מהבעיה הוא שהלב חסר גבולות. הלב הוא אינסופי, הלב יכול לאהוב את כולם ולחמול על כולם, אבל הידיים הן רק שתי ידיים. כן? והפער הזה, הפער הבלתי נסבל הזה, בין הרצון להושיט יד לחטופים ולחיילים ולעזתים וללבנונים ולביבי, לחבק אותו, תגיד לו חמודי, תרגע נשמה כן, הרצון, באמת החמלה האינסופית, כן, וכמובן, אגב, כאילו, אני ממשיך להזדעזע עם הכינוי הזה של הבן של ביבי, כן, אני חושב על הילד האומלל הזה, באמת, כאילו זה נורא ואיום, הרי משהו עבר ומשהו ממשיך לעבור, וכאילו, כן, וזה שמקללים אותו כל הזמן, כן, ושוב פעם, סנדי אמרה את זה נכון, צריך להבחין בין המעשים המזעזעים שאנשים עושים, לבין האדם עצמו, כן? וקשה, קשה בתקופה הזאת, כל כך קשה למצוא את הדיוק. כל כך קשה למצוא את הדיוק. כן? כי יש כל כך הרבה רעש, וכל כך הרבה רוע, כל כך הרבה בורות. כן? והעניין הוא שאם הלב שלנו רגיש, אז הבורות היא דבר מכאיב. כן? זה כמו לראות ילד מרביץ לילד אחר. כן? ואנחנו כל הזמן מול אלימות, כל הזמן מול אלימות, וכל פעם, כאילו, קרה לי משהו מעניין היום, משמרת 101 בדרך כלל זה כולנו, גם האימהות, כולם מדברים נורא ברכות, ויש שקט ויש עדינות, והיום, רגע אחרי ששי דיקמן אמרה דברים שקראו את הלב, קם מישהו ופשוט התחיל לשאת נאום חוצב להבות, ככה על הדמוקרטיה, ואנחנו לא נוותר, כן? ופתאום זה הרגיש לי כל כך גס. פתאום זה הרגיש לי כמעט אלים. עכשיו, זה היה נאום, אם הייתי שם אותו על בימת מחאה רגילה, זה היה נורמטיבי ואפילו מתוק. ופתאום אמרתי לעצמי, וואו, האם, מה קרה לנורמה שלנו? איך היא נהייתה כל כך מחוספסת? אבל אני אחזור למה שהתחלתי להגיד, הלב האינסופי והידיים המוגבלות, והפער הבלתי נסבל הזה, בין הלב שרוצה לטפל בכולם לבין הידיים. ותראו, זה פורמט מוזר הערב הזה, אז אני אגיד ככה, חמלה היא עניין רציני. חמלה היא עניין שצריך לתרגל ברצינות. ויש מדיטציות, כן, הדלאי למה מדבר על 3 רמות של ריקות, של חמלה, חמלה כמצב מנטלי, חמלה בפעולה, וחמלה שיודעת ריקות. ואם אני לא הולך את כל הדרך ומתאמן בחמלה שיודעת ריקות, ואם אני לא מתאמן בחמלה שהיא במדיטציות של חמלה יחד עם אופקה, כן? יש ממש מדיטציות שאני ממש מושיט את ידיי כשהן לא נענות. אם אני לא עושה את האימון הזה, אז אני בבעיה. אז אני מזמין את כולנו, כן, לקחת ברצינות, ואני אסתפק בזה לעכשיו. תודה רבה, תודה רבה. אני כזה רוצה להשאיר מקום לפתוח לשאלות. יש עוד שאלה אחת או ככה דבר אחד שבוער על ליבי ולא כולם חייבות להתייחס, ואז מי שרוצה ונפתח את זה הלאה.
אנחנו הולכות בדרך שמדברת מפורשות על אי פגיעה ועל אי אלימות. אנחנו יכולים לקרוא אין ספור ציטוטים של הבודה כמה הוא היה רדיקלי בדרך אי האלימות שהוא בחר ללכת בה. ובתוך חוסר האונים הגדול שאנחנו חיות בו, אנחנו עדות להרבה מאוד אלימות, להרבה מאוד הרג, להרבה מאוד תנועות, ככה נקרא להם בכל מיני שמות, וכל אחד מאיתנו יבחר שם אחר, וכל מיני שמות יעוררו פרובוקציות, אבל ללא ספק אנחנו עדות להרג המוני, ורעב גדול, ועוולות שאני לא דמיינתי, שהם יהיו הפירות של 7 באוקטובר, גם בחלומות הרעים שלי. איך אנחנו מתמודדות עם מפגש עם כל כך הרבה אלימות, ועם כל כך הרבה חוסר אונים? איך נראית ביניכם פעולה נכונה בהקשר הזה? נוכח מה שקורה בימים אלו בעזה. אני יכולה להתחיל ולהגיד שבאמת זאת באמת באמת דילמה, והיא באה מאוד לידי ביטוי בניסיון שלנו, המורות והמורים, בחיבור של הטקסט הזה שמתפרסם באתר, באה לידי ביטוי באמת העמדות השונות, הדעות השונות, במיוחד בהקשר הזה, והאם היו בינינו קושי והתלבטויות, האם לציין את מה שקורה בעזה במפורש, או שכל עוד יש מלחמה ויש חיילים שלנו וחיילות שנפגעות, שנהרגות, שמשפחות שכולות, האם זה נכון לציין במפורש את מה שקורה בעזה, והאם מה שקורה בעזה זה עדיין מלחמת קיום, עדיין אנחנו במלחמה, ישראל מגנה על עצמה, או שזה כבר עבר את ההגנה על עצמנו, וזה כבר נמצא במחוזות, בספרות אחרות לגמרי. וזאת שאלה לא פשוטה, בגלל שהיא בעצם כבר נוגעת בעמדות, זה כבר השקפות, זה כבר לא זהו קולה של הדרמה, כן? הקולה של הדרמה מדבר באופן צלול על סילה, על אתיקה, על לא לקחת חיים, על לא לתמוך בשום פעולה של לוקחת חיים. ויחד עם זה יש לנו כאן את המציאות שיש לנו, ואני חושבת יש הרבה ויכוחים בסנגה ומחוץ בנושא הזה. אני רק אגיד שהעמדה האישית שלי, ושוב, כל אחד, בגלל זה אנחנו ככה, שלושתנו, כל אחת מייצגת קול גם קצת שונה. ובכוונה אנחנו אספנו כאן קולות שונים, ושאנחנו לא כולנו מדברות באותו קול. וכל אחת מאיתנו מבטא את הקול האישי שלה, זה לא הקול של הדרמה. אז אני מחזיקה בקול, בהשקפה, שכבר מזמן, ממש מזמן, המלחמה בעזה בעצם הסתיימה, ועכשיו גם סוף סוף הצבא ואנשים בכירים גם כבר אומרים את זה בפה מלא, אבל הרבה יותר מזמן, להשקפתי, המלחמה בעזה הסתיימה, ומה שנשאר שם זה כבר לא לצורך הגנה, זה כבר לא מלחמה, זה התאמרות, זה מה שעכשיו מתחיל לצאת, שזה בעצם ניסיונות להתיישבות חדשה, אבל כל הדברים האלה קשה מאוד להגיד, כל עוד, או אפילו לחשוב אותם בקול רם, כל עוד ילדים, וכולם בעצם ילדים, שנהרגים שם ונפצעים שם, והם חלק מהסנגה, או הם לא חלק מהסנגה, הם פשוט אנשים בעולם, כן, האנושות כולה, ואנשים נהרגים משני הצדדים, ואני חושבת שזמנים
קשים או זמנים קיצוניים דורשים פעולות קיצוניות. ואני חושבת שלא מספיק רק לשבת ולתרגל. אני חושבת שצריך להשמיע את קולנו באופן נחרץ. אני חושבת שאם היינו רואים ברחוב אדם מבוגר מכה ילד, אז היינו מתערבים בפעולה נחרצת. השאיפה בעיניי היא שהפעולה הנחרצת שלנו תהיה, כן, אנחנו מדברים פה על תראו, הדרמה מציבה לנו רף מאוד גבוה. הדרמה מציבה לנו רף רדיקלי. הפער בין איפה שאנחנו, איפה שאני, לאיפה שמה שאני רואה את הדרמה מציבה לי, זה פער שהוא יכול לשמש במרכאות לשיפוט עצמי, והוא יכול לשמש להשראה. הדרמה, איך שאני מבינה אותה, מזמינה אותנו, מעודדת אותנו לפעולה נחרצת. אם אנחנו רואים אדם מכה ילד ברחוב, לעצור אותו, אבל להיות עם לב פתוח ובחמלה גם לאדם הזה. להבין אולי מאיפה שהוא בא, להבין את ה-cause and effect, את התנאים והנסיבות שהביאו אותו, לעשות את זה, לא לשנוא אותו, לא לטפח רגשות נקם, אבל לעצור את הפעולה. אז אני יודעת שמתארגן מסע, אני עוד לא יודעת פרטים, אבל אני יודעת שמתארגן מסע של כמה ימים של לשים סוף למלחמה, להפסיק את המלחמות, זה בעיניי גם להפסיק לחשוב, להפסיק להחזיק את השקפת העולם שחושבת שאלימות היא פתרון. יכול להיות שאנחנו צריכים להגן על עצמנו בזמנים כאלה ואחרים, אבל כפתרון לטווח ארוך, זאת לא הדרך. זאת לא הדרך. ואנחנו 70 שנה חיים פה, או כמה שאנחנו חיים פה, ורואים שזה לא הדרך. אז בשבילי באופן אישי, בין איפה שהדרמה מזמינה לראות מה אפשרי, ובין איפה שאני, הפער הזה הוא עבורי מקור להשראה, והזמנה להמשיך ללכת בדרך ולכוון לשם, ולפעול ולהמשיך לשאול שאלות. אין לי תשובות בשאלה הזאת, אין לי תשובה חד משמעית. יש לי כן איזושהי עמדה לגבי עזה, אבל אין לי עמדה כוללת לגבי, גם אין לי אסטרטגיות, ואין לי, אין לי הכשרה כאסטרטגית, אבל בעצם שאלת השאלה הזאת, אני חושבת שהיא חשובה. אפילו כשאנחנו אומרים, אפילו אם להגיד אני מבולבל, אני מבולבלת, אני לא יודע מה התשובה, אני לא יודעת מה לעשות, אבל כן, לשם אני מכוונת, לחיים של פעולה מיטיבה, נכונה, שהיא לא כוללת פתרונות אלימים. זה בעיניי מקום טוב להיות בו, גם אם לא קל. תודה, סנדיה. סימי וסטי, אני ערה לזמן, אני מזמינה אתכם לענות, אבל גם ככה שנשאיר זמן לשאלות מהסנגה, אז רק בואו נהיה ערים לזה. אני אגיד רק, אני אחזור על הנקודה שאני כל הזמן שואל את עצמי מה אני יכול לעשות. כן, את פתחת אלה בצורה נורא מדויקת, הבודה היה נורא ברור. והספרות המאוחרת כן מתייחסת לשאלה של אלימות, ומתי הבודה מוכן להיות אלים, ויש מקרים שבהם הבודה מוכן להיות אלים. ואני חושב שהשאלה המעניינת לגבינו, זה מתי אנחנו, כן, התנגדות לא אלימה, התנגדות כן אלימה, אבל אני לא אכנס לזה עכשיו. אני כן אומר שאחד האבחונים לגבינו כקהילה, שאנחנו קהילה בחוויה של חוסר אונים, מה שנקרא חוסר אונים נרכש. והחוסר האונים שלנו הוא לא רק על מה שקורה עכשיו, אלא זה חוסר אונים רב שנים, עם תחושה שאנחנו עושים פעולות ושום דבר לא מביא תוצאות.
ואז הרבה פעמים אנחנו מפסיקים לתכנן, ומפסיקים לחשוב מה יהיה הדבר הכי אפקטיבי שאני יכול לעשות כדי להפסיק את המוות, כדי להפסיק את ההרג, כדי להפסיק את ההתעללות, כדי להפסיק את ההפקרה. מה הפעולה הכי אפקטיבית שאני יכול לעשות, כן? היא לאו דווקא הכי יפה, היא לאו דווקא כאילו הכי אסתטית, אבל מה הכי אפקטיבי? מה יש לו את הסיכוי הכי גבוה להביא לסוף המלחמה, לסוף ההרג וכולי? ואני אשאיר את השאלה הזאת כשאלה פתוחה. תודה, תודה. לי, אין לי מה להוסיף, אני חושבת, אני רק אתייחס לבסילה, כי מה שמאוד רלוונטי זה חיי אדם, ואני חושבת שאנחנו בתקופה שנהייתה זילות בחיי אדם. זילות. אה, וזה משהו שאנחנו לא יכולות ויכולים להסכים לו. אבל זה כבר תקופה מאוד ארוכה. זה פשוט לא קרה בכאלה עוצמות. זה קרה בשטחים בלי סוף, זה קורה עדיין, וזה זה האזורים שלהם סובבנו את הגב. כשסובבנו את הגב במקום אחד, אז אנחנו עכשיו פוגשים 360 מעלות אנחנו פוגשים את הדבר הזה. אה, אני רק אגיד, אולי זה לא הזמן או המקום או הקונוטציה, אבל כשהתחילה המלחמה גם עם לבנון באופן יותר אקטיבי, ככה שישראל התחילה אה, משהו שכיווץ אותי מאוד מאוד מאוד, ומצאתי את עצמי אומרת, אחרי מלחמות עולם עושים שלום. הסתכלתי, לא הרבה שנים לאחור. מי היה מאמין? פצצות אטום. אז שם אני חייבת להגיד שיש בי הרבה ענווה למה שאני לא יודעת גם. זאת אומרת, אני גם מחזיקה הרבה אי ידיעה לגבי מה התהליכים שהעולם הזה, ואני לא מתייחסת אלינו, ולא מתייחסת שהאזור הזה צריך לעבור כדי למצוא את הדרך. זה כבר לא רק כל אחת ואחד מאיתנו, זה איזושהי תודעה קולקטיבית יותר רחבה. תודה, סימי. תודה. באמת, אל מול זילות חיי אדם, אני חושבת שהדרך שלנו מבקשת מאיתנו לקדש, לקדש חיי אדם, לקדש את החיים שלנו. אז אם מישהו, מישהי מאיתנו, מהסנגה שאנחנו רוצים עכשיו לשאול משהו, כולם, את אחד המורים, מורות כאן, אז אתן מאוד מוזמנות. אפשר גם לכתוב בצ'אט את השאלה. אפשר נכון, לגמרי, כן. עם המהרהרות, גם איזה הזמנה ככה לראות מה קורה בתוכנו. הנה, יש כאן אני שאלה. רואה בשאלה, שואלת, להתייחס. מה המהות? איך אפשר להכיל? ואיך אפשר להכיל, זה באמת ככה קול מאוד כנה, שיש כל כך הרבה, באמת ככה הרבה פעמים שאלות שעולות בסנגות, זה איך מחזיקים תקווה, מה עושים עם הייאוש, אז אולי זה הד של זה גם. אני רוצה להתייחס. למה היא המהות? איך אפשר להכיל? אני חושבת שאנחנו מדברים על זה כל הזמן.
זה משהו ששמעתי מטילמן, הוא עשה לי סדר, כי הוא בעצם הביא ברמה ההמשגתית את החוויה שלי, וזה היה מאוד מרחיב לב ומאיר עיניים, אה, מכיוון שאני לא באה מהמסורת המהיאנית, אבל הוא אמר, כשאנחנו מתרגלים את אברהם אביערה לעומק, ויש שם, אברהם אביערה, אני מזכירה, זה המטה, האהבה, הקרבה, החמלה, השמחה, כן, הסימפתטיק ג'וי, מה שנקרא, שמחה אוהדת, קוראים לזה בעברית, והאקונימיטי, מה שקורה ומה שמתעורר בנו, זה הבודיסטווה. וחשוב לי להנכיח את זה, כי זה עוד רובד שאני ממש הרגשתי, ואני חושבת שהוא מאוד משמעותי. הבודיסטווה זה, אני אגיד את זה בשפה הכי פשוטה, זה מה אני יכולה לעשות למען העולם, ולמען, כן, למען הטוב בעולם, למען התעוררות העולם. אפשר להגיד מה המתנות שלי. ואני חושבת ששואלים על מהות, ובטח בהקשר, אם אני שמה ליד זה את מה שאתה הזכרת, סאטי, את חוסר אונים, אז זה בדיוק, זה להסתכל ולראות מה, הקטן ביותר לכל אחת, אני חושבת שאין לנו את הפריבילגיה, בטח לא למי שפגש את הדרמה, להיות במקום שלא, אתם יודעים, לפעמים זה רק לייצב את הבית שלי. לפעמים זה רק לייצב את רמות הפחד, או התוקפנות שמתעוררת בעקבות הפחד, כן? בתוך המעגלים הקרובים. אבל אין אדם בעיניי שמתרגל או מתרגלת, שאין להם איזה משהו להגיד, את זה אני יכולה לתת, את הטוב הזה אני יכולה לתת בעולם. וזה לא סתם, ותסתכלו, זה קורה אוטומטי, ולא סתם שאנשים נכנסו לרמה של נתינה. באמת, המדינה הזאת מתקיימת מהנתינה של של התושבים. זה כאילו, זה מה שקרה. זה מה שקורה פה. זה עלינו. אין מבוגרים אחראים. אין. וזה בדיוק הרקמה שמחזיקה את עצמה. ולכן, אם מישהו שיר לגבי המהות, המהות בעיניי היא הנתינה והקרבה והאכפתיות, ונקרא לזה ערבות ההדדית, מקודם אמרתי רקמה אנושית, זאת המהות. זה איך אני ממני מחזיקה, המצלמה שלי היא למעלה, אבל יוצאים מכל אחד ואחד מאיתנו, לא סתם סאטי דיבר על הידיים, כן? אבל גם הקול שלנו הוא ידיים, וגם האוזניים שלנו הם סוג של, וגם העיניים שלנו. זאת אומרת, בכל מיני רבדים אנחנו יכולים להחזיק. אוקיי? ואני חושבת שלשאלה איך אפשר להכיל, אנחנו שוב צריכים עדינות, וברגע שאני מוכנה להקשיב ולהכיל, להיות בקשב, אני חושבת שחלק היותר גדול שאנחנו פוגשות ופוגשים, מי שנמצא שם ב-101, שומעים את הרחש בחש של הקושי להכיל. ממש. שמדברים ושרים ושרות בעיקר, וכל השיחות הקטנות, כי קשה לשבת בשקט. כי כשיש שקט, מה שעולה זה אי השקט, עולה הדוקה, עולה חוסר האונים, עולה הבושה, עולה האשמה. אוקיי? וזה משהו שאנחנו, אז תמיד להכיל קצת ממה שעולה בי, כל פעם להכיל עוד קצת ממה שעולה בי, לפני שאני יוצאת החוצה להכיל את מה שיש בחוץ. זה אותו דבר. זה אותו דבר. כשיש בי את היכולת להכיל כאב, כן, חוסר, כל דבר, אז אני גם יכולה להוציא את אותה תנועה החוצה.
אני מקווה שעניתי על תודה, אני בטוחה שאם היינו עושים ככה מקום הנה אני רואה שסעתי רוצה עוד תשובות על השאלה הזו, הן היו מגוונות ומעניינות ואני כן רוצה לתת אני מקום רוצה, לעוד שאלות שהיו. אני רוצה רגע להוסיף, אבל אם אפשר עוד רגע להוסיף על הלהכיל, כן. בקצר, זה גם מתחבר לי לשאלה הראשונה ששאלת, מה אתם מתרגלים מאז זה, אז וזה ככה, שימי, את הזכרת לי את זה כשהזכרת את למה טילמן, שהיה לאחרונה בארץ, הוא למה מהמסורת הטיבטית, ומה שבעיניי, בין השאר, כל הכלים והתרגולים של הדרמה והתפיסות של הדרמה עוזרות להכיל. אבל אחד הדברים שאני מתרגלת מאז לפני שנה וגם יותר, כן, זה התמונה הרחבה. להתחבר שוב ושוב, כמו הבודה בכמה טקסטים המליץ לעלות על הר גבוה או על מגדל גבוה, ולראות את הדברים מהתמונה הרחבה, ושימי גם את הבאת את זה עכשיו, כשהבאת את הפרספקטיבה ההיסטורית, כשאמרת, היו מלחמות עולם ואחריהם הגיע שלום, ולעלות למרחק היסטורי או מרחק גיאוגרפי, ולתרגל עם התמונה הגדולה, ולראות אולי שיש לדברים משמעות, ואמרנו קודם cause and effect, אמרנו תנאים ונסיבות, הפעולות שלנו יוצרות תנאים חדשים לנסיבות חדשות, ובביג פיקצ'ר הדברים נראים פחות גורמים לקיבוץ. תודה סנדיה. יש פה שאלה בצ'אט של יאיר שהיא בטח גם ככה, אפשר להזדהות איתה. איך מתמודדים עם הקושי להבין מהי מציאות? יוצא לי להיפגש הרבה עם אנשים עם עמדות וגם ממש תפיסת מציאות שונה משלי. איך אני מצד אחד מגיע עם לב פתוח לשמוע באמת ולא נסגר, ומצד שני לא מאבד את עצמי בתוך זה. וגם אני רוצה כן להשאיר מקום לספק ביחס למה שאני חושב שנכון, אבל בסוף אני מוצא את עצמי מטולטל. ובאמת אנחנו חיים בעידן שיש כל כך הרבה נקודות מבט, וכל תקשורת שנצרך תספר לנו נרטיב אחר לגמרי למציאות, אולי יותר מאי פעם. אז הקול הזה מאוד משקף את החוויה המורכבת הזו. אז אם מישהו רוצה להתייחס לזה. של סאטי. ברור שזה של סאטי. ובקצרה. אני יכול להתייחס לזה יחד עם השאלה הקודמת, כי הסיפור הוא שבכל פעם שאנחנו מזהים רוע, בכל פעם שאנחנו מזהים בורות, זה בעצם חלק שבו, זה רגע שבו החלק הנבון שבנו, החלק החכם שבנו, החלק הער שלנו, בעצם פועל. וההתבוננות על הרגע הזה יכולה להיות התבוננות של תקווה. כן, אם תשומת הלב שלי היא ברוע, אם תשומת הלב שלי היא במה שלא בסדר, אז זה רגע של ייאוש וכאב וכו'. אם אני מפנה את המבט לכך שהיה בי חלק שזיהה, כן? אצל אפלטון זה האידאה של הטוב, שבזכותה אני מזהה את מה שלא טוב, ובלעדיה לעולם לא הייתי מזהה אותו. אז זה בעצם רגע שבו הבודה נייצ'ר מופיע, ויש שם המון המון תקווה, וזה עניין של הפניית תשומת לב, איפה אני ממקם את תשומת הלב שלי. וברגע שאני ממקם את תשומת הלב שלי בלב האוהב שלי, ובחוכמה של הלב הזה, כן, מה שסנדיה אמרה שאין פרדוקסים, אה, אז גם נוצרת בהירות, כן, זה תהליך, זה לא אוטומטי, אבל זה תהליך שבו אני מבין שיש בהירות. עכשיו, הסיפור פה, אני חושב שלהיות מתרגלת בתקופה הזאת, זה מחדד הרבה פעמים את הפער בינינו לבין אחרים. כן, אפילו לחיות בתוך עולם שגורס חמלה ללא גבול. כן? עכשיו, אפשר להתבלבל, אבל אני מציע שלא. אני מציע, כאילו, שאם אנחנו כאן, הייתה איזושהי קריאה לבבית לכאן, שנמשכת אל החמלה חסרת הגבולות.
ולא יודע למה זכינו, נקרתה בדרכנו חמלה ללא גבול, נקרתה בדרכנו חוכמה, ויש עניין של להכיר בזה ולהרפות מהספק, ולדעת ספק כספק, ולתייג אותו כספק, ופשוט לתת לו, לשחרר אותו לדרכו. כן? זה לא בהכרח אומר על קוצו של יוד פוליטי, אבל לפחות, אבל לדעת שהחמלה שלנו היא נבונה, שהיא מייצגת את הבודה נייצ'ר, והיא מייצגת את האמת, לא רק שאני לא מתכוון להתנצל עליה, אני לא מתכוון להטיל בספק. אני רציתי את זה. אלו שאני רוצה להוסיף 3 מילים לתשובה המאוד יפה. יאללה, הנה, ראית, גם אני רציתי, אבל יאללה. 3 מילים כתשובה לשאלה המאוד מאוד אמיתית, ואני בטוחה שכולנו יכולות להזדהות. תרגול, תרגול ותרגול. תודה. ליאן, אני רואה את היד שלך כבר זמן מה, אז ממש אחרונה, ואז גם נאסף רגע של מטה לסיום. קודם כל, תודה רבה על המפגש ועל הדברים המעוררי השראה שכל אחד מהמורים פה דיבר. אני קודם כל חושבת שאני צריכה לאבד קצת את התשובה של סאטי לשאלה האחרונה, כי אני חושבת שהשאלה שלי היא קצת דומה. אני פשוט מסביבי, יש אנשים, כמו שאתם מבינים, כמו שרוב האנשים, לצערנו, עם דעות מאוד שונות, וספציפית יש לי חברה שהיא באמת, שאני מחשיבה אותה כחברה, שתמיד ידעתי שהדעות שלה ימניות, והיא ידעה שהדעות שלי יותר שמאלניות, ומעולם לא עסקנו בזה, אבל כשפרצה המלחמה, וככל שזה יותר מתקדם, היא קיצונית ימנית, שרק הבנתי, רק אחרי שפעם אחת ערכנו שיחה, הבנתי את הדעות הבעד הרס, הרג, באמת כאילו ברמת קיצוניות שאני אפילו לא יכולה לתאר במילים, הייתי כל כך מזועזעת מהשיחה שלא יכולתי לדבר. לא יכולתי, חברה שהייתה אמרה, ליאן, בחיים שלי לא ראיתי אותך ספיצ'לס ככה. ואני עדיין נשארתי חברה שלה, כי אני כן רואה את זה שקודם כל היא בן אדם בחיים האישיים, היא אחלה חברה, זאת אומרת, זה כאילו נראה נורא סותר. ואני תמיד אומרת, אם היא הייתה רואה ילד ערבי ברחוב נופל בזה, היא הייתה רצה להרים אותו. אז זו דעתי, כן? אני לא יודעת, אבל אז... ואני לא יודעת איך להתנהל, אני כאילו משהו כל פעם שאני שומעת או שהיא כותבת משהו או שזה, אני רוצה לנתק איתה את היחסים, אבל אני אומרת מצד שני, כאילו איפה אני בעולם של הדרמה, ואיך אני עם חמלה כלפי, ואני קשה לי להיות עם חמלה לעמדות שלה. ואני לא יודעת מה לעשות, באמת אני לא יודעת מה לעשות, אני לא יודעת איך לפעול, והיא חברה, כאילו היא לא סתם בן אדם ברחוב שפגשתי, היא לא בטלוויזיה התקשורת, היא לא ביבי ובן גביר, שאתה יודע, אין לי איתם שיח אישי, זה בן אדם שיש לי איתו שיח אישי, ואנחנו בשני קצוות, וזה קשה לי. זהו. אני פונה לעזרה, אני באמת לא יודעת מה לעשות עם זה. עכשיו, סטי אמר כמה דברים, אני צריכה להקשיב כנראה להקלטה, אם תהיה, אני מניחה שתהיה, אני יכולה זה להמשיך הצעתי אבל קצת אחרת, ולהסכים לראות, אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים לא מסכימים לראות אנושיות. מה זה אומר להיות? בתוך העולם הזה, עם הבורות, ועם כן, אמרתי, הפחד והסלידה, והיכולת לראות, ואני חושבת שכשאנחנו מזהות ומזהים את התנועות האלו בתוכנו, כולל ההיצמדויות שלנו והאחזויות שלנו, אז היכולת גם לראות בחברים, בחברות, בבני המשפחה, שלכל אחד יש את ההזדהויות שלו, בהיצמדויות שלו, והפחדים שלו, והתוקפנות שלו, בהשתוקקויות או החמדנות. ואני חושבת שזה להסכים לראות את הטבע בכל אחד ואחת. זה לא הטבע המשוחרר שאליו אנחנו שואפים. זה הטבע כמו שהוא. נקרא לזה לצורך העניין הג'ונגל האנושי. אנחנו מסתכלים על עצמנו וחושבים, כן, אנחנו לא בג'ונגל. לא, אנחנו בג'ונגל.
גם פה יש את אותה תוקפנות שיש בג'ונגל. אוקיי? אני חושבת שזה להסכים, אני אומר לך, ליאן, אנחנו לא מכירות, אבל אני כן אגיד שקשה לנו לראות את הסבל שבבורות, אבל זה להסכים להסתכל עליה ולראות את הסבל, ולא כאדם טוב או רע. כן, אני משתדלת ללכת לכיוון הזה, זה גם אחת הסיבות שאני לא מנתקת איתה את הקשר. אמ, אבל בסדר, כן, תזכרי שיש הרבה גלגולים להתעורר. זה בסדר, לא כולם מתעוררים באותו גלגול. אבל ואני אני קוראת רוצה... לזה, צריך לתת כבוד לדרך. צריך לתת אני, כבוד, כן, גם לבודה לקח אי אילו. אני יכולה להגיד רק שבאמת יש סוג של אור בקצה המנהרה בהקשר האישי שלי שאני רואה שקרה לי בעקבות התקופה הקשה שאנחנו חווים, שאני הורדתי את התוקפנות, לי יש נטייה למנגנון אצלי הפייט והתוקפנות והאגרסיביות, וסנדיה כבר שנים מכירה את הסיפורים שלי, ואני הורדתי את זה באיזה 80%. זאת אומרת, אני הפסקתי, באמת, אני תמיד הייתי צועקת על אנשי שירות לקוחות, ובכלל באופן כללי בכל מיני סיטואציות הפסקתי. אמרתי, אני לא יודעת מי זה הבן אדם בצד השני, מה הוא חווה, מה הוא עובר, מה זה, אני הפסקתי, פשוט באמת הפסקתי. ו, ואני באמת משתדלת לבוא בהרבה יותר חמלה וסובלנות והכל, ואני חושבת שעשיתי איזה קפיצה דווקא בזכות התקופה הקשה הזאת, כי כאילו אמרתי לעצמי, ליאן, בואי, מה שנקרא, אז יש לזה באמת איזו דחיפה, התקופה הזאת דחיפה לאיזה סוג של התעוררות ותרגול. אני מתרגלת מטה כל יום, אני אפילו התחלתי לתרגל טונגלן, שהיה לי מאוד קשה לתרגל טונגלן, אבל בגלל הכאב הגדול שחווים, אז פתאום כאילו אפשר לתרגל טונגלן, כי הכאב כבר נמצא שם, אני אפילו לא צריכה לנשום אותו פנימה, הוא כבר שם, אז יאללה, נתרגל טונגלן. אז באמת, אבל זה גם נותן איזה חוויה מצד שני, כמו שסנדיה אמרה, שזה כל כך אינסופי, אז פתאום זה נראה לי עוד יותר רחוק, זה כאילו כל פעם שהם מתקדמים, אז זה הולך יותר, האופק נראה לי יותר רחוק. אז... אבל ליאן, אני רוצה רגע לענות תשובה קצרה ומאוד עם רגליים על הקרקע, שגם יש לי חבר כזה, חבר יקר, יזהר וזוהר, היי, אתם מכירים אותו. חבר יקר מאוד, איש מקסים, עם דעות לא רק מאוד ימניות, גם ביביסט. ואני אוהבת אותו מאוד, אבל אני בוחרת לא לדבר איתו עכשיו על זה. אני לא אתווכח איתו עכשיו. אז גם זה בסדר, להגיד, יש לנו קשר של לב, את הדעות אנחנו נשים רגע בצד. תודה רבה. תודה. אני ערה לזמן ואני רוצה לאסוף אותנו לסיום. אז גם לומר שעוד יהיו מפגשים, המפגש הבא המתוכנן יהיה מפגש שסנדיה תראיין את סטיבן, ואנחנו לגמרי ברצון לקיים פינה קבועה של מפגשים שעוסקים בדרמה, בעיתות אלו של משבר, של מלחמה, של כאב. ואני רוצה להזמין אותנו לסיים ברגע של שקט ורגע של הקדשת הפירות של ההתכנסות שלנו יחד. אז בואו נחזור אל הגוף ואל הנשימה. רגע ננשום עמוקות אל הלב ונפנה עיניים טובות וחומלות להקשיב למה חי בו כרגע, מה התעורר בי, מה הותיר בי חותם, מה הותיר בי השראה, מה אני לוקחת, הצטיידתי לדרך. ולסיום אני רוצה להזמין אותנו להרגיש את המתנה באפשרות להיפגש ככה, סנגה, like-minded people, ובעצם לכנס יחד הרבה כוונות, להרבות טוב,
בעולמנו, לקדש את החיים באשר הם, ברשת הגומלין, החיה, המשפיעה והמושפעת, ואפשר ממש להרגיש כשאנחנו נסיים עם איחולי טוב הלב, אנחנו שולחות אותם לכל עבר, וכל כוונה של טוב, וכל תובנה, וכל רגע של פתיחת לב שהיה פה הערב. יהיה הרבה טוב בעולמנו. אז הלוואי וכל היצורים החיים באשר הם יחיו בנינוחות, בשלווה. הלוואי וכל היצורים החיים באשר הם יהיו בטוחים ומוגנים. הלוואי וכל היצורים החיים באשר הם יהיו חופשיים מסבל וקושי על כל צורותיו. תודה רבה על היחד הזה. תודה סנדיה וסימי וסאטי על הרבה דברי השראה וטעם, תבונה ולב. שתי הטמפיים נכחו. תודה על ההנחיה, אלוש, ההנחיה. תודה רבה. אני רוצה להגיד בנימה אישית שבשבילי, ובטח הם שותפים לתחושה הזו, האפשרות להיפגש יחד, כסנגה, לתרגל יחד, לסוח יחד בדרך, זו תקווה חיה. זו תקווה ופעולה, ותודה על זה שזה מתאפשר. תודה רבה לכל מי שבאו.